נוצאת בנושא השלישי, אהבה בזמן מלחמה. כמה דגשים בנושא הזה? קודם כל, הצרכים שלנו עולים. אנחנו לבד, בודדים. אנחנו רוצים יותר, אנחנו מצפים יותר מבני הזוג שלנו, מהאנשים שאנחנו אוהבים. הפער במה שאנחנו צריכים לבין מה שקורה הוא יותר גבוה, ולכן יש לחץ מאוד גדול. אז קודם צריך להבין שיש לנו לחץ כזה, וזה בסדר, וזה טבעי. ושאנחנו מרגישים בודדים, וזה טבעי, שאנחנו מרגישים רוצים אהבה וצריכים אהבה. כן, זה טבעי. אז קודם כל, זה הדבר הראשון, זה טבעי. דבר שני, אני רוצה לדבר. אלה שיוצאים מפרק ב' או עם אנשים, זה לא חייב להיות דווקא פרק ב', יכול להיות שהבחור שלך קשור מאוד למשפחתו. אנשים חוזרים למשפחה הגרעינית, אז זה לא דווקא בגלל שהם לא אוהבים אותך בכלל, אלא יש נטייה, גם אתה שונאת גרושתך, אבל עכשיו במלחמה אתם גרושתך והילדים, כי אתה מרגיש צורך לשמור למשפחה הגרעינית, אתה מרגיש אשמה, אתה מרגיש צורך להיות שם, גם דווקא לא בצבא. אז האהובה מרגישה לבד, אז זה לא בהכרח מוכיח שהוא לא אוהב אותך. נכון שאפשר להגיד, אם במלחמה לא טרחת, לפחות להתקשר אליי, וואלה, זה אומר משהו. יכול להיות, אני מסכים, אבל צריך להבין שאנשים נצמדים למשפחה הגרעינית, גם אם לא כזה אוהבים להיות שם, הם מרגישים צורך להיות קשורים למשפחה הגרעינית שלהם במלחמה. צריך להבין שיש תופעה כזאת, והיא לא בהכרח דווקא נגדכם. אוקיי, אז זה דבר שני. דבר שלישי, הייתי נותן קצת הקלות, אני תמיד אומר להיות יותר קשוחים, ולעמוד על שלנו, ולהסתכל, אבל כרגע המלחמה שלנו הרבה צרכים, ואם מישהו שיש לנו קשר איתו, והוא קצת קשר שלא מוביל לשום מקום, אבל נורא כיף עכשיו, והוא באמת מחזר אחר, וכיף לנו ביחד, ובכאן ועכשיו נורא נעים לנו, אז בואו נהיה שם, וזה עוזר לנו, זה תומך בנו, אז זה בסדר. הערה, אם זה לא באמת ככה, ואם בקרה עכשיו גם לא כיף לנו, והם משקרים לעצמנו, מספרים לעצמנו סיפורים, ואנחנו מתחזקים קשר שלא בו קורה בכלום, זה רק אירוע. לכן אני אומר, בסופו של דבר צריך להישאר בציר הכוח, ולהיות נאמנים לעצמנו, כי בסוף מה שעושה לנו טוב, זה היכולת להיות נאמנים לעצמנו. אז אני אומר, כן הקלות, כן לזרום אם כיף לנו, ואם משהו מאוד עוזר לנו, אבל בסופו של דבר צריכים להיות נאמנים לעצמנו, וגם אם אנחנו בודדים, לא למכור את עצמנו בשביל נזיד עדשים. בואו, בכל זאת. אוקיי, אז יש פה איזה כבול דק בין שתי הדברים האלה. אוקיי, אחרי שאמרנו את כל זה, תראו, אני פה מדבר כל היום עם נשים וגם עם גברים, הבעיות שהיו הן עדיין נמצאות, ועוד בנוסף לזה בעיות המלחמה. זה לא שיש בעיות המלחמה, אז אין לנו בעיות באהבה. להפך, יש עוד לחץ על בעיות באהבה. אז בואו, צריך להבין את עצמנו ולהיות קצת יותר נחמדים לעצמנו, שיש לנו את כל הבעיות האלה, וזה בסדר. אוקיי, שאלות, בבקשה. כן. בבקשה. אוקיי, סיים איתי את הקשר, שלח שוב עוקב באינסטגרם, עשה לי לייקים, מה לעשות, לכתוב לו. אז זה תמיד השאלה הקלאסית, ואני שוב מסביר, מי שעושה לך לייקים, זה סתם פירורים, רוצה לבדוק שאתה רודף אחריו, לא להתלהב מכמה פירורים עלובים שאני עושה אליי. מי שרוצה, יודע לפנות. אז בוא, בסדר? אוקיי. בבקשה, כן. הוריד עוקב ואלה עוקב. תאמינו לי, אני לא מבין את הדיבור הזה על הוריד עוקב ואלה עוקב. מי אכפת לי מי? אני בכלל לא מסתכל מי עוקב אחריי. הוריד עוקב ואלה עוקב. יש יחסים, יש טלפון. שמעת על המושג טלפון, על המושג לכתוב, על המושג להיפגש. מה זה הוריד עוקב ואלה עוקב? מי זה מעניין? בואו, תרדו מהסימנים האלה, הפירורים העלובים האלה. כן. בבקשה. איך להצליח לא לחזור אליו בכל פעם? אוקיי, אז זאת שאלה טובה. אז הדרך להצליח לא לחזור אליו בכל פעם, היא קודם כל לא לעזוב. אם אתה לא מוכן להפסיק לעשן, שבא למישהו ואומר לי, אני רוצה להפסיק לעשן. הוא אומר, למה? אני אומר לו, אתה יודע, הריח הזה. אני אומר לו, בוא, אתה לא בשל להפסיק לעשן. לך תדליק, תעשן עוד קופסה, תבוא את הקופסה, יותר קופסה ליום, ותבוא אליי, נדבר אז. בואי, אם את לא מצליחה, אם את עוזבת וחוזרת, אז תעזבי. קודם כל, ותעשי הכנה, אני עושה הכנה עם נשים, שתהיה מוכנה, כשתוציא את האקדח, תוכלי באמת לראות, כאילו היום, הדוגמה זה דוגמה כל כך טובה, אבל תהיה מוכנה, אז תכיני את עצמך, תכיני לספר לך, למה בעצם לא כיף איתו, למה בעצם גם הרגעים הבודדים שאתם ביחד, הם כבר לא כיפים, כי את כל הזמן מפחדת, כי את הולכת על ביצים, כי את מפחדת שהוא יעזוב אותך, שהוא יעלם לך, אז זה כבר לא כיף, ולא צריך לספרי לעצמך כמה זה לא כיף ולא טוב, ותביני שזה לא כיף, ובאותם רגעים תביני שאת כבר לא נהנית ולא כיף לך בכלל, והדובדבנים באושים, אז תוכלי להתחזק לקראת זה שתוכלי באמת בסוף לעזוב. כן. הם כל הזמן חוזרים בדמויות שונות, ואני מחפשת מישהו רציני. אז בואי, תפסיקי להגיד, אני מחפש מישהו רציני. תגידי, אני מחפשת מישהו שעף עליי? מה זה רציני? רציני מה, רוצה להתחתן איתי? זה לא מעניין אותי, מעניין אותי כאן ועכשיו שאתה עף עליי. אז אם, באותה, אם את לא רואה שזה קורה, אז תוותרי עליהם. מי ההתחלה? אם הבן אדם לא עף, או אם הבן אדם לא בטוח, שחררו אותו. שחררו אותו. כשאתה משחרר, שאתה מוכן לוותר, אתה הופך לאדם אחר. עצם הוויתור הופך אותך לאדם אחר, וכשאתה אדם אחר, קורא לך דברים אחרים. כן.
אנחנו יחד, הוא לא אמר שהוא אוהב, אבל הוא עושה פעולות שמראות כך. אין בעיה, מי שעושה פעולות שמראה שהוא אוהב, זה בסדר גמור. אני חושב שזה בסדר גמור. כן. האם המלחה גורמת לגברים לא לחשוב עלינו כשהם במילואים? אני חושב שלהפך, אני חושב שכשאתה במילואים, אתה חושב על אהובה שלך, אתה רוצה אהובה, אתה רוצה מישהו שאוהב אותך, אתה רוצה להיות בקשר. זה נורא חשוב לך שמישהו שם יושב וחושב עליך. כן. כן, הוא אמר לי שהוא לא רוצה שנהיה בזוגיות, אבל כל פעם מחפש תירוץ לשלוח הודעות וכן הלאה. או, זה הדוגמה הטובה, הוא רוצה לשמור אותך. כן, נחמד שיש אותך, את מגניבה, את נראה טוב, את חמודה, הכל טוב איתך. את מתאימה לצבע של הקורסה, אבל הוא לא רוצה לזוגיות, את לא ראויה להיות החברה שלו. אז שם את רוצה להיות? מישהו שחושב שאת לא ראויה להיות החברה שלו, אבל את מתאימה לצבע של הקורסה? אני חושב שלא מתאים, פשוט לא מתאים, זה סטנדרט. אני לא ראויה להיות חברה שלך, בוא נשחרר, ברור שהוא רוצה לשמר אותך, למה שלא ירצה לשמר אותך? כיף איתך, את נחמדה? כן. מה זה אומר? הוא מראה שהוא רוצה ואז הוא מתרחק. כמו שאמרתי, רבותיי, כשאני רוצה פיצה, אני הולך לפיצה, ואז אני חודשיים לא הולך לפיצה, כשבא לי פיצה, הולך לפיצה. כשהוא רוצה, הוא בא. זאת אומרת, זה לא קשור אליך, זה קשור למתי שבא לו ומתי שלא בא לו. הייתי אומר, לא להיות שם. זה לא נעים, זה לא הרגשה נעימה להיות פיצה. כן.